המטרה של ההפגנה שלנו היום הייתה למחות נגד המלחמה הנוראית שמכינים נגד איראן. מלחמה שתהיה אסון בשביל העם בישראל, בשביל כל העמים של האזור. במלחמה הקרובה נגד איראן יפלו אלפי טילים על העורף הישראלי, עורף שאין לו מקלטים, עורף שאין לו מסכות אבח. אנחנו מבינים שיש מנהיגים וקבוצות אינטרסים בארצות הברית שמדברות עלינו מעל הראש, ואנחנו כאן כדי להגיד משהו מאוד מאוד פשוט. אנחנו לא קונים את הבלוף הזה. היא תתפטר, הדם שלי הוא לא הפקר. עם ישראל חי. אף אחד לא רוצה מלחמה, לא עם הערבים ולא עם הפלסטינאים, אבל יש מלחמה שלא אנחנו הכרזנו, האסלאם הכריז עלינו מלחמה. כל העולם הערבי, לא משנה שיש להם מהפכות והם גם נלחמים אחד בשני, הם כולם מאוחדים כנגדנו. התקשורת בישראל עוסקת בהפחדה. מפמפמים לנו, מסבירים לנו מבוקר ועד ערב שהמלחמה הבאה היא לא רק בלתי נמנעת, המלחמה הבאה היא גם על הביטחון שלנו. חשוב שיהיו קולות שמביאים התנגדות למלחמה עוד לפני שהיא פורצת, כדי שהיא לא תפרוץ.